ראש המוסד לשעבר, שבתאי שביט. מלחמה נצחית זה לא אסטרטגיה. מלחמת שחרור שלא נגמרת לעולם זה לא אג'נדה. קצין שריון ראשי לשעבר, תת אלוף במילואים, עמי מורג. צריכים לשים את הדברים על השולחן. אנחנו לא מובלים לשום מקום. אין חזון למדינה. סגן ראש המוסד לשעבר, אמירם לוין. אין איום קיומי על מדינת ישראל, זה פשוט בלוף. מתגייסים עכשיו, חפשו בגוגל, מפקדים למען ביטחון ישראל. אבי אשכנזי, הכתב הפלילי של וואלה, שלום לך. צהריים טובים. תשמע, אני פתחתי את דבריי היום, אני עדיין נסער מאותו אירוע של אותו צעיר שחטף תיק וסיפור שהתחיל כשוד וגרימת חבלה הפך לרצח. ואמרתי, ואני רוצה רק לאשש את הדברים, אמרתי שלא יודע, אני מריח שלא מדובר פה בצעיר אריטראי או סודני או השד יודע מאיפה. אני חושב שזה